אני לא רואה כוח בתוכי כמו החמאס. זה מאוד קל למצוא. שרוצה להשמיד אותי, להתחלק איתי, רוצה. זה מאוד קל למצוא. המחשבות הרעות שלך בעיקרון רוצות להשמיד אותך כאילו. לפעמים הם כ... אחר אני רוצה להרוג אותך, לא תרוג אותי? איך? אחר אני רוצה להרוג אותך, לא תרוג אותי? לא, אבל... אני היה מלך הבעיה שאני הורג אותך ולא נראה להרוג אותך, אתה תצא להרוג אותך. לא בטוח שהרוג אותך, הוא רק יכול למנוע שהוא ירוג אותך, אבל זה נושא סיכוי. לא, אבל יש סיכוי שהוא ימות מזה, אני כל כך שרוצה לאבד אותו. לא, בתוכו, בתוכו. אתה רואה בעצמך הסוג של חמאס כזה? לא, לא, בתוכך כבן אדם, עכשיו אתה ביער לבד. עכשיו אנחנו מסתכלים על המחשבות שיש לך בראש. איפה אנחנו בהם מוצאים? המחשבות בכל אחד יש לך. אבל רגע, המחשבות התאבדות זה כבר הקיצון. כאילו, רק ההתאבדות זה חמאס. בכל השם זה לא חמאס. יכול להיות שמחשבות אובדניות... עד הסוף, לא. יכול להיות שמחשבות אובדניות זה הקצה של החמאס. זה המחבלים המומחים של החמאס. למרות שזה לא כל כך נכון. למה זה לא כל כך נכון? כי אובדניות זה לא הכי חמור. הדיכאון יותר חמור בתכלס. נכון? כאילו, אובדניות מעביר אותך תחנה. אבל יש מחשבות שאומרות, לא, אנחנו לא נעביר אותך תחנה, אנחנו נשאיר אותך בו ונתעלל בך. הבנת? אוקיי, מה אתם אומרים? קודם כל החלוקה, אז אני חוזר עוד פעם, זה נראה לך, הבנתם מה אנחנו עושים? החלוקה היא גדולית, אבל אפשר לחלק אותה עם אחרת. איך? תחלק. שהטוב בכלל, אתה לא יודע שאתה מסתכל על זה, אתה יכול להסתכל שהחמאס דוגמה זה הטוב. זה ברור, נו, אנחנו מסכים, אבל עדיין זה שלושה. יש אחד שהוא טוב, שצריך לדאוג לאינטרס שלו. מהצד שלנו, כן. אז רגע, אני זה לא ישראל, אני זה הכל. תראו, אני רגע רוצה להגיד משהו. אם עכשיו היה בטלוויזיה כתבה שהחמאס יורה רקטות על מדינת ישראל ופורצת מלחמה, היה לנו מאוד קל להגיד על מה זה מתלבש. הרי נלחם בטוב. זה כאילו זה, אבל פה אומרים לך יש עוד כוח שלישי שהוא מאוד טוב ורע, כן. אז אני שואל מי הוא, איפה בתוכך יש כוח שהוא לא רע לגמרי והוא לא טוב לגמרי? נגיד המחשבות הטובות. נכון, נגיד חשיבה חיובית. מה זה חשיבה? נגיד חצי הכוס המלאה. זה לא חצי הכוס הריקה, זה לא הכל מלא, זה חצי מלא. בהקשר, תגיד, תחשוב חיובי, זה לא אומר לך, תקשיב, הכל טוב, זה לא אומר לך, הכל רע, אבל זה תחשוב חיובי. גם הכל טוב זה אמונה, הכל זה אמונה, כל מה שאמונה, הכל מה שאתה לא בטוח בו. לא, יש את הבטוח הרע, יש את הבטוח הטוב, יש את הלא יודע באמצע. בסדר, אבל הבטוח עד הסוף הוא... נכון, אבל שניהם טובים בסוף, אם אלה נצחו, אלה נצחו, שניהם יש, ויכול להיות יש שקט. זה נשמע כמו הכוח ש... שאומר לי, תשיגי את המטרה שלך במינימום ידרוס אנשים. זה הכוח? הכוח הזה שבתוכי. זה הפתח? זה הרוח פשרנו? זה הפשרנו, כן. אל תבטרי, אבל במינימום לפגוע, במינימום ידרוס. כי? תעשי את הדברים בצורה... כי יש כוח אחד שאומר, תדרסי בכל מקרה. שזה כאילו האינטרס של מדינת ישראל, מבחינתו דרוס נצח. יש את הפתח שאומר, אז בי, מה צריכה את זה בכלל? יש כוח שאומר, אין מה, תלכי, אבל לא יותר מדי, וברגוע. כן, בשיקול דעת, במינימום לדרוס. אני אומר, אם יש לפני בן אדם כוס מים, עכשיו אתה יכול להגיד, יש רצון שרוצה שכל הכוס תהיה מלאה, יש רצון שאומר, לא. כל מה שאתה רואה, יש כאילו בתוך האדם כוח שאומר הכל טוב, יש כוח שאומר הכל רע, ויש כוח שאומר, תראה, לא הכל טוב נכון, אבל גם לא הכל רע, חלק טוב, חלק רע, זה ה... זה. עכשיו, זה הגיוני. אוקיי, אני... עכשיו על זה, עכשיו על בסיס זה, עכשיו בוא ננסה להבין, קודם כל מה מייצג, לפני שאנחנו נכנסים ליותר פנימה, בוא ננסה להבין מה מייצג ההסכם שהחמאס עושה עם הפתח. ושממנו בא כל הנושא הזה. זאת אומרת, בתוך האדם, הכוח שאומר הכל רע, והכוח שאומר, תראה, זה לא טוב ולא רע, מתאחדים. מה זה אומר? ועכשיו השאלה היא, איך זה השפיע על הכוח שאומר, אני רוצה שהכל יהיה טוב. האם זה אומר ש... תסתכלו, תראו משהו מעניין. נגיד שיש בתוך האדם שלוש תפיסות מציאות. תפיסה אחת אומרת הכל טוב, תפיסה אחת אומרת הכל רע, תפיסה אחת אומרת חצי טוב, חצי רע. עכשיו, למה התפיסה שאומרת חצי טוב חצי רע, למה תמיד לא מושלמת? כי יש בה גם את החצי הרע. עכשיו אם אנחנו לוקחים את הכוח שאומר הכל רע, ואת הכוח שאומר חצי טוב חצי רע, אנחנו מחברים אותו, אז או שבעצם איבדנו את הטוב שלו לרע, או שבעצם לקחנו את הרע וחיברנו אותו עם הטוב, ואז ממילא כולו הפך להיות טוב בשביל הטוב. נכון?
נכון או לא? עוד פעם, כן, איפה הפער משתלט? הוא לכיוון הטוב או לכיוון הרע? אני אסביר את זה עוד פעם. בעיקרון ככה, יש לנו... יש בתוכך שלוש תפיסות מציאות. אחד אומר, תפיסת מציאות אחת אומרת הכל טוב, תפיסת מציאות אחרת, ההפוכה אומרת הכל רע, ותפיסה אחת אומרת, תקשיב, לפעמים טוב, לפעמים רע. בסדר? עכשיו... הכל טוב, הכל רע, מבחינתי זה אותו דבר. אני שמח שמבחינתך זה אותו דבר, אנחנו כרגע שזה לא... לא, שאני סנחן. בסדר? הכל אותו דבר, אז אפשר גם לעשות מיוט לטלוויזיה, בסדר? אנחנו לא באותו דבר, אנחנו בנפרדות. אוקיי, אוקיי. בסדר, אז בנפרדות, בוא נגיד, זה הכל כמעט הכל טוב, כמעט הכל רע, ויש חצי טוב, חצי רע, בסדר? יפה. עכשיו, הכוח שאומר הכל רע, הוא מתחבר עם הכוח שאומר חצי טוב, חצי רע. עכשיו, מה זה גורם? אז או שזה יגרום לכך שהחצי טוב, חצי רע יתאמה בתוך הכל רע, אז יהיה עוד יותר רע, או שבעצם הכוח שאומר הכל רע, הוא ילך לכיוון של החצי טוב, ואז בעצם שניהם ביחד יתחברו לטוב. אוקיי. נכון? תסביר את זה. אני גם רוצה להסביר לכם דבר. אם ההוא יצא, למה שלא יש ארון חצי חצי? או שהם יישארו איך שהם, לא, אבל בהנחה, אבל כל המהות, אבל כל המהות... לא, אבל יישארו של חדים, רק שאם יהיה חצי טוב חצי רע. יכול להיות שגם... לא, לא, אבל החצי טוב חצי רע כבר היה קודם. לא, יש חצי טוב חצי רע. תראה, אם אתה לוקח חצי מים, חצי שמן, ומערב עם משהו שלישי, לא יכול להיות בדיוק אותו מינון של טוב ורע. אבל למה, אם הדרך של החצי טוב חצי רע היא מציאות שהיא טובה לצד הרע להיות כמוה? השאלה היא, האם האיחוד השפיע במשהו או לא? אם הוא לא השפיע בשום דבר, נשאר כמו קודם, אבל אז כבר אין משמעות לאיחוד. אבל בהנחה שהאיחוד השפיע בצורה כלשהי, זה אומר שגם תהיה השפעה כלשהי לגבי רמת המינון של הטוב והרע. אחרת לא הייתה שם משמעות לאיחוד. נכון? יכול להיות מאוד חיובי. לא אמרתי שלא. נכון. אני רק אומר שאם אין שום משמעות לאיחוד הזה, אז אין משמעות. זאת אומרת, ניסו לעשות שלום, לא הצליחו. לא, יש משמעות. שהצד הרע... יהיה קצת יותר טוב ממה שהוא היה קודם. בגלל שהיא לימד... יפה, אבל יכול להיות גם הפוך, שהצד הטוב ילמד יהיה קצת יותר רע. כן, אבל לא, אתה אומר ששתי... אמרת שכאילו, הצד ה... או שהרע יעבור לתוך הטוב, או שהטוב יעבור לתוך הרע, אבל משהו ישתנה בסוף במינונים. כן, לא, אני אומר שהצד, נגיד, בהלכה שהצד הרע ישתפר, וילך לכיוון הצד שהוא חצי טוב, חצי רע. אז זה התקדמות, לכיוון הטוב. התקדמות לכיוון הטוב, כן. נכון, אבל גם יכול להיות הפוך. התקדמות לכיוון הטוב. אבל גם יכול להיות הפוך. נכון? כן. אני חושב לגבי זה. אחר כך צריך לראות איפה בתוך כל בן אדם ובן אדם יש תהליך שבו החצי טוב חצי רע מתחבר עם הרע. אני חושב שדווקא מסתכל זה בהתבוננות פנימה גם כן, והכוח הפרווה הזה הוא המכה של העסק פה. למה? לא, כי אם לא היה באמת את הרשות הפלסטינית, היה הרבה יותר שקט מבית מסוים, כי אתה יכול להילחם וזהו. הכוח הזה, הוא עושה את הבלגן. למה? אני ככה, נעשה שזהו, שגע את כל פעם. ואז אתה נותן לו את השטח, ואז הוא דופק אותך אחר כך מהסיבוב. עכשיו, אם זה יכול להיות דבר מצוין לחיבור הזה, אני לא יודע למה הם רואים את זה כדבר רע, כי זה יכול לדעתי להיות יותר טוב. או שהולך להיות פה, זה הולך להיות פה לכיוון חדים. למה רואים את זה כרע, או למה רואים את זה כאולי רע? או אולי רע. לא, כי אולי רע זה ברור למה רואים את זה, כי זה אולי רע. לא, כן, אבל אם הם מסתכלים על זה כרע, אני חושב שדווקא הדברים הולכים לכיוון... מדינת ישראל כבר הניחה שזה רע, בסדר? למה? למה? כי אם יש להם אינטרס לא לעשות שלום, זה כל הסיפור כולו. אוקיי, זה גם אופציה. כי אם זה טוב, אז מה, אנחנו נחזיר להם? לא, הנה, מצאנו תירוץ, למה לא לעשות איתם שיחות? הנה, מצאנו את ההסבר, למה אנחנו לא מדברים איתם? אני חושב אבל שהיא נקיטת העמדה הזאת, שנמצאת... שאולי היא מוצדקת דרך אגב. יכול להיות שהיא מוצדקת. לא בטוח, אולי זה נכון. כל יכול להיות. אולי זה נכון שבאמת לא צריך לדבר איתם, כי אולי באמת הנה התגלה פרצוף האמיתי. עוד יכול להיות. אני אומר, הנה כיתת עמדה הזאת, היא זאת שיוצרת את הבלגנים. כי אם, אוקיי, יש איזה מחנה שאומר, זה טוב, זה רע וזה, ושולחים לפתור את העניין הזה, או שלא יודע. או שאתה נלחם בו, או שאתה משלים איתו. או שאתה זה וזהו. אבל הזיגזוג הזה שם, של הרשות הפלסטינית, לדעתי זה הגורם הכי בעייתי שם. כי הוא כזה... ככה, פעם כן, פעם לא, פעם למה לא, לא ברור, וזה מה שיוצר בעצם חוסר אוקיי, עכשיו השאלה הנשאלת היא, שני הכוחות עשו, מנסים, מדברים על איחוד, החמאס והפתח. איפה בתוך כל אחד ואחד יש תהליך שהכוח הרע שלו, שבו, שאומר המציאות רע, והכוח שאומר המציאות לא רע, לא טובה, איפה יש תהליך ששני הכוחות האלה מתאחדים, ואז אתה לא יודע איך זה השפיע על הטוב שלך או לא. עוד פעם, חלב את זה? יש פה שלושה כוחות? כן. טוב, נגיד, טוב.
לא טוב ולא רע ורע. בסדר? עכשיו אנחנו אומרים ששני אלה מתאחדים. עכשיו, איפה בתוכך יש התאחדות של הפשרנות עם הכוח של הרע? ואז אתה אומר, אם הפשרנות והרע התאחדו, האם זה אומר שהרע התפשר או שהפשרנות הפוך להיות רעה? איפה יש בתוך האדם את זה? אתם לא יודעים? מה מייצג את הרע? שאלה מה מייצג את הרע? הרע, זה המחשבות שאומרות לך שרע, שהכל רע. יש, תראי, יש בתוכך שני כוחות, יש תפיסת מציאות שאומרת הכל רע. באידיאל זה תהיה תפיסת מציאות שאומרת שהכל טוב, נכון? שהכל טוב. עכשיו, יש תפיסת מציאות שאומרת הכל רע. ויש תפיסת מציאות, שיש כאילו בתוך האדם כוח שתמיד מקטר, יש כוח שתמיד אומר זה בסדר, ויש כוח שאומר לא, אתה יודע, לא תמיד יקטר, לא תמיד יגיד זה בסדר. עכשיו, איפה המצב שבו שני כוחו, שהכוח שאומר תמיד מקטר, והכוח שלפעמים מקטר, לפעמים לא מקטר, איפה הם משלימים? או איפה הם מנסים להשלים? אז הם עושים בחירות, ואז יש את כל הסיפור. נו, איפה? אני לא יודע, אני רוצה משהו... מה? אני רוצה משהו יקר, אבל אני חושב, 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 תתרקי אליי מינוס, או שיש צד שיתפשר, אתה מבין, ואז... אני שואל שאלה אחרת, איפה הרגע בתוכך שהכוח הפשרן מתאחד עם הכוח הרע? איפה זה? זה מה שעכשיו ראינו, נכון? מה ראינו עכשיו? שהחמאס הפתח מתאחדים? יש כוח שאומר אני בעדך, אולי, יש כוח שאומר אני נגדך ודאי, איפה הם מתאחדים אצלך? יש בתוכך כוח שאומר, לא משנה מה תעשה, אני אעשה לך את החיים רעים, בסדר? יש כוח שאומר, לא משנה מה תעשה, אני אעשה לך את החיים טוב, ויש כוח שאומר, תראה, לפעמים אני אעשה לך טוב, לפעמים אני אעשה לך רע. איפה המצב בתוכך שפתאום הכוח שאומר, אני תמיד אעשה לך רע, אתה תמיד תראה שלילי? מציאות אחת, יש הרבה תכונות כאלה. לא, בתוכך, איפה הם מתאחדים? לא, איפה הם מתאחדים? איפה הם מנסים? בתוכך, אתה מתקבל לסיטואציה מסוימת בחיים? בתהליך, תהליך שעובר עליך. יש משהו שעובר על הבן אדם שגורם, שמביא את הבן אדם למצב שבו המחשבות השליליות שלו מתאחדות עם המחשבות הפשרניות שלו. ועכשיו אתה לא יודע אם זה לטובתך או לרעתך. דבר. ייאוש. למה ייאוש? ייאוש זה לצד הנגטיבי. לא, אבל יש לך ייאוש, ואז היה לך, לא, תשמע, וזה לא כזה, את התייאש, ויש לך דבר לך, כאילו, אני לא אתראה את הצד הכוס המלאה, ועניינים וזה, ופתאום גם זה שומע של הכוס המלאה, אומר, הכל שחור. זה אומר שהפתח עבר לצד החמאס. זה לא נקרא איחוד. אני מדבר על איחוד שיכול להיות לצד החיובי. לכיוון החיובי אתה מדבר. זה לא נקרא איחוד. זה נקרא שמישהו מהפתח ברח לצד של החמאס. נכון? הכוח הפשרן, שאמר, תראה גם את החצי החיובי, הפסיק לראות את החיובי, עכשיו הוא רואה רק את השלילי. נכון? אז איפה בתוך האדם יש... נו, מה התשובה? אתה לא יודע. תן לנו לחשוב קצת. מה, אתם לא מבינים? מאוד פשוט.